כשאת מדברת על סמוטריץ' ובן גביר, יש להם רב. קוראים לו הרב דוב ליאור. הוא הרב של המחתרת היהודית, שהתכוונה לפוצץ את כיפת הסלע, ולפני זה את האוטובוסים בירושלים. למה? צריך לזרז את המלחמה האחרונה. שומעת אותם מדברים במונחים של מלחמה האחרונה, או תפיסת ההכרעה של סמוטריץ', לקרוא את המאמר שהוא פרסם בהשילוח ב-2017. קודם כל, התפיסה הזו נשענת על עליונות יהודית. מיין קאמפ במהופך. שערותיי סומרות שאני אומר את זה. כי מי שאמר, למד וספג בבית של ניצולת שואה, לעולם לא עוד. מיין קאמפ במהופך, עליונות יהודית. לכן הוא אומר, אשתי לא תלד בחדר אחד עם ערבייה, זה מעוגן באידיאולוגיה. ואז בעצם מה שהוא שואף אליו, זה כמה שיותר מהר להגיע למלחמה גדולה, מלחמת גוג ומגוג. כמה שיותר מהר. איך אפשר להצית את זה? או טבח מערת המכפלה, ברוך גולדשטיין הוא התלמיד של הרב הזה, שכותב גם הקדשה בספר, בתורת המלך. בן גביר, הרי תלה את התמונה שלו. זה מה שנכנס לתוך תהליך קבלת האחריות הישראלי.